תהילים פרק קופח. שיר מזמור לדוד. נכון ליבי אלוהים, אשיר אהבה זמרה, אף כבודי. אורה הנבל וכינור, העיר השחר. אותך ועמים אדוני, וזמרך בלאומים. כי גדול מעל שמיים חסדך, ועד שחקים עמיתך. רומה על שמיים אלוהים, ועל כל הארץ כבודך. למען יחלצון ידידך, אושיע ימינך וענני. אלוהים דיבר בקודשו אלוזה, החלקה שכם ועמק סוכות עמדד. לי גלעד, לי מנשה, ואפרים מעוז ראשי. יהודה מחוקקי, מואב סיר רחצי על אדום, אשליך נעלי. עלי פלשת את רועיה, מי יובילני עיר מבצר? מי נחני עד אדום? הלא אלוהים זנחתנו, ולא תצא אלוהים מצוותנו. הבה לנו עזרת מצר, ושב תשועת אדם. באלוהים נעשה חיל, והוא יבוס צרנו.